היה מהנדס מדופלם, ממציא של פטנטים צנוע. אצלי הוא היה במאי של קולנוע, היה לו תפקיד בשבילי. אצלי הוא היה כה יפה וגבוה, גם אצלי, גם אצלי, גם אצלי. אז לאן הוא נעלם? אנחנו לא יודעות לאן הוא נעלם בלי להשאיר עקבות. אנחנו מחפשות אותו, עצוב לנו נורא, אנחנו מחפשות אותו וגם המשטרה. אליי הוא דיבר צרפתית נפלאה, אליי באנגלית מדוברת, איתי הוא דיבר בשפה ידועה ללא כל מילה מיותרת. אותי הוא אמר יהפוך לכוכבת, ולי הוא קרא גובתי. אותי הוא צילם בביקיני שוכבת, גם אותי, גם אותי, גם אותי. אז לאן הוא נעלם? אנחנו לא יודעות לאן הוא נעלם בלי להשאיר עקבות. אנחנו מחפשות אותו, עצוב לנו נורא, אנחנו מחפשות אותו וגם המשטרה. את איינשטיין הסביר לי מילה במילה, תורת יחסים מהוללת, תוך רבע שעה התיאוריה כולה הדגימה על ספסל בטיילת. את כספי הוא לקח והבטיח לרדת לקנות למטוס כרטיסים. מאז נעלם ונשארתי בודדת לבדי עם תורת היחסים. אז לאן הוא נעלם? אנחנו לא יודעות לאן הוא נעלם בלי להשאיר עקבות. אנחנו מחפשות אותו, עצוב לנו נורא, אנחנו מחפשות אותו וגם המשטרה. הגשתי תלונה לחוקר משטרה, מחלקת קצינים בחוקרת, ולי הקצין שם השר הצהרה, אינך ראשונה כאן גברת. לגבר הזה שאותו את אוהבת חשבון מיוחד גם איתי, את ביתי הוא אמר יהפוך לכוכבת, גם אותי, גם אותי, גם אותי. אז לאן הוא נעלם? אנחנו לא יודעות לאן הוא נעלם בלי להשאיר עקבות. אנחנו מחפשות אותו, עצמו